באוקטובר, בעקבות ההתקפה האכזרית על ישראל, מאות אלפי אזרחים יצאו לשירות מילואים, וכהרף עין נקראו מחייהם ונזרקו למציאות של מלחמה. בעוד שהמעבר ממצב רגיעה למצב לחימה מאורגן על ידי המנגנון הצבאי, המעבר מן הלחימה אל הבית משאיר את הלוחמים להתמודד לבד עם כל המטען החווייתי שצרוב בהם. אנחנו יודעים כי במצב זה קיימת סכנה ברורה לתופעות פוסט-טראומה. כדי לתת ללוחמים השבים הביתה את המשאבים ואת ההכוונה לקראת החזרה למציאות האזרחית, יזמנו את כפר מעבר. כפר מעבר הוא ריטריט בין יומיים, שמהווה מרחב מגשר בין המציאות הקיצונית של המלחמה למציאות של משפחה ועבודה אליה חוזרים לוחמי המילואים. התהליך מאפשר פריקה של אנרגיה עצבית ומקנה כלים להתמודדות עם תופעות רגשיות שעלולות להתגלות בתקופה שלאחר הלחימה. הריטריט מונחה על ידי צוות אנשי מקצוע מנוסים, לוחמים לשעבר, שנבחרו בקפידה, בעלי התמחויות מגוונות בפסיכותרפיה, בפיתוח חוסן והנחיית קבוצות. מצאנו אתר מתאים להפליא בגדרה, שבמרכז ישראל, וקיימנו פיילוט שהוכתר בהצלחה בכל הפרמטרים שהוגדרו. על מנת לקיים את התהליך הזה נדרשת לנו עזרה מימונית. עזרה כזו תאפשר לנו להגיע לחיילים רבים נוספים שיצטרכו להתמודד עם המעבר הקשה הזה בחודשים הקרובים. לתת להם את החוויה המקצועית ביותר, יחד עם החיבוק החם שמגיע להם. אם יש לכם אפשרות לתמוך בנו ובלוחמי המילואים במסגרת הפרויקט מעורר ההשראה הזה, נהיה מלאי תודה לעזרתכם.